מה אנחנו רוצים שיקרה כאן? כולנו חיים במדינה הזאת, עובדים, משלמים מיסים, מתגייסים לצבא, אבל באותו זמן לא גומרים את החודש ולא מצליחים לקנות דירה. אז מה אנחנו רוצים שיקרה כאן? נכון, התקעתם? אתם יודעים למה? כי עולם שלם של פוליטיקה ישנה עשה כל מה שהוא יכול כדי שנשכח שהכוח הוא בידיים שלנו. נגיד בחינוך, המצב הנוכחי הוא כזה. ישראל היא מקום 42 בעולם במתמטיקה ובמדעים, ומקום 37 בהבנת הנקרא. או בדיור. דירה ממוצעת של 4 חדרים בשוודיה עולה 30 משכורות, באנגליה 71 משכורות, בישראל 127 משכורות. מה לגבי הגיוס? השנה, כמו בכל שנה, כ-60,000 מהצעירים בישראל לא התגייסו לצבא ולא יצאו לשוק העבודה. 60,000! אלוהים אדירים, אנחנו מממנים את זה. בשביל להחזיר את המדינה לידינו, אנחנו צריכים קודם כל להאמין שזה לא חייב להתנהל כך. ישראל לא יכולה לחזור להיות אחד מ10 המקומות הראשונים בעולם בחינוך? בטח שאנחנו יכולים. אנחנו הסטארט-אפ ניישן. אפילו היום יש לישראל יותר חתני פרס נובל מאשר לארגנטינה או ספרד או פינלנד או כל העולם הערבי ביחד. ומה לגבי הדיור? 93% מהקרקעות הם של המדינה. מדינת ישראל יכולה להוריד את מחירי הדירות ב-25% תוך 6 חודשים. ובשירות? אנחנו רק צריכים להחליט שמי שלא מתגייס ילך לשירות אזרחי, שיעזור בבתי חולים סיעודיים, במד"א, לניצולי שואה, שיפטרל בלילות כדי שלא יגנבו לנו את האוטו, והכי חשוב, שיצא לעבוד ויפרנס את עצמו. ומי כל זה תלוי? זה תלוי בנו. איתכם ביחד אנחנו יכולים לשנות את סדרי העדיפויות במדינה, ליצור פוליטיקה חדשה שתעבוד בשבילנו בחינוך, בדיור, בתחבורה, במשטרה, בבריאות, בכל מה שבאמת חשוב למי שחי פה. אני מזמין אתכם לשתף את הסרטון הזה, להיכנס לאתר האינטרנט שלנו ועמוד הפייסבוק, להצטרף, לתמוך, להשפיע. כי עתיד ישראל בידיים שלנו.